בפרק הזה של קורס הוקטור האלגברי אני אסביר לכם איך מוצאים מרחק בין ישרים מצטלבים. אז יש לנו כאן בעצם את הישר הראשון ואת הישר השני. אנחנו קודם כל נצטרך לגלות שהם מצטלבים, ורק אחרי זה נוכל לחשב את המרחק. עכשיו, יש לנו ישרים, קודם כל בואו נבדוק אם יש טוט לינארית, אם תשימו לב, 0 חלקי 1 זה לא אותו דבר כמו מינוס 2 חלקי 1, אין את אותו יחס, ולכן הישרים כבר לא תלויים לינארית. עכשיו זה אומר או שישרים חותכים או שישרים מצטלבים. אז איך בעצם אנחנו נבדוק את זה? אנחנו נגדיר נקודה כללית לכל אחד, 2 ועוד 0 t, 1 ועוד 2 t, ו-0 מינוס 2 t. יש לנו נקודה כללית של הישר אל 1, ואנחנו נשווה אותה כדי למצוא אם יש נקודת חיתוך עם הישר השני. גם כאן ניקח נקודה כללית, 0 ועוד s, 4, ומינוס 2 ועוד s. יופי, האם יש משהו שאני יכול לגלות זריז יחסית? כן, אני יכול למצוא ש-S שווה ל-2, אז s שווה שתיים. Uh, אני גם יכול לגלות ש-1 ועוד שני t שווה ל-4, אז 2 t שווה 3, ולכן t שווה אחד וחצי. ועכשיו בואו נראה מה קורה במצב האחרון בזדים, האם מינוס 2 t, שאנחנו יודעים ש-T הוא 1.5, וחצי. שווה למינוס 2 ועוד s כאשר אנחנו יודעים ש-S הוא 2. האם מינוס 3 שווה ל-0? לא. אז חיפשנו נקודת חיתוך בין של הישרים, לא מצאנו. בדקנו תלות לינארית, לא מצאנו. אז זה אומר שהישרים הם מצטלבים. כלומר, הם גם לא מקבילים זה לזה, והם גם לא חותכים זה את זה. יפה, נניח סתם שזה l1 וזה l2. עכשיו השאלה היא בעצם איך אנחנו מחשבים את המרחק בין הישרים האלה. אז השיטה שלנו היא כזאת, בואו קודם כל אה, נדבר בהיגיון, ואז אנחנו נדבר על הטכניקה שהיא הרבה יותר פשוטה. נעתיק את L1, ניקח את הישר הזה לכאן, ועכשיו קיבלנו מישור. והמישור הזה יהיה מקביל ל-L1. מכיוון שהמישור הזה מכיל בתוכו את הכיוון הזה, אז אנחנו יכולים לדעת שהישר הזה יהיה מקביל למישור הזה. עכשיו, ברגע שאנחנו ניקח נקודה כלשהי ב-L1, אז אנחנו נוכל לחשב מרחק נקודה ממישור לפי הנוסחות שעשינו בפרקים הקודמים. כלומר, נעשה פשוט מרחק נקודה ממישור. יפה, עכשיו איך אנחנו בעצם בונים את המישור החדש הזה? אז אם למשל אני רוצה לבנות מישור שמורכב מ-L1 ו-L2, אז הוא צריך להכיל את שני הוקטורים. למשל, t של 0, 2, מינוס 2, זה, ואת s, 1, 0, 1. עכשיו בואו נניח שאני רוצה שהמישור יעבור ב-L1, אוקיי? ואני רוצה שזה יהיה L2. אז אם אני רוצה שהמישור יעבור ב-L1, אז זה יהיה 2, 1, 0. ושימו לב, יש לנו בעצם איזשהו מישור שעובר כאן ב 2 1, 0, נקודה כלשהי על L1, הוא גם מכיל בתוכו את L2, ואנחנו, אבל שהעתקנו אותו למטה. כלומר ב-L2 מן הסתם הנקודה 2, 1, 0 לא עוברת. ואנחנו יודעים את זה כי השווינו ביניהם וראינו שאין שום נקודת חיתוך. ועכשיו אנחנו רוצים איזושהי נקודה כללית על הישר הזה, למשל, על L2 יש את הנקודה 04-2. אז אנחנו רוצים לחשב את המרחק של הנקודה הזאתי מהמישור הזה. ואיך אנחנו בעצם מחשבים מרחק נקודה ממישור? אנחנו רוצים לגלות קודם כל את המישור בהצגה הכללית ולא בהצגה הפרמטרית. אז בואו נגדיר A, B, C. ונכפיל אותו פעם אחת בוקטור הזה, כי אנחנו רוצים הרי למצוא את הווקטור שהנח למישור. אז זה יוצא a כפול 0, 2b מינוס 2c שווה 0, קיצר b שווה c. זה 1. עוד פעם, a, b, c, הפעם אנחנו נעשה מכפלה סקלרית עם ה-1, 0, 1. אז זה יוצא a כפול 1 ועוד b כפול 0 ועוד c שווה 0, אז אני יודע שc גם שווה ל-a. אז זה המקרה השני. אז אנחנו יודעים, או אתם יודעים מה, בואו נעשה את זה אפילו אחרת, a שווה למינוס c, אלא יותר קל ככה. אז יש לנו את c, אני יודע ש-a שווה למינוס c, ואני יודע ש-b שווה ל-c. אז כבר יש לנו, אם נסדר את זה, מינוס 1, 1, 1. ולכן, אם אנחנו נרצה להציג את המישור בהצגה הכללית, אנחנו נגיד מינוס x, כי זה המקדם, ועוד 1y, ועוד z, ועוד d שווה ל-0, אבל אנחנו יודעים שהמישור שבנינו עובר בנקודה 2, 1, 0, ככה שאנחנו יכולים למצוא את ה-d. אז אנחנו נציב את הנקודה 2, 1, 0, אז זה מינוס 2, ועוד 1, ועוד 0, ועוד d שווה ל-0, זה מן הסתם מינוס 1, d שווה 1. יופי, יש לנו עכשיו את משוואת המישור, מינוס x ועוד y. ועוד z ועוד 1 שווה ל-0. ואנחנו רוצים למצוא את המרחק של הנקודה 04 מינוס 2 מהמישור. 04 מינוס 2 מהמישור הזה. אז אנחנו מציבים בנוסחה. ערך מוחלט. מינוס 1, שזה המקדם, כפול ה-x. זה x1, מציבים y1, z1. את כל אלה אנחנו מציבים. ועוד 1 כפול y. ועוד z כפול מינוס 2 ועוד 1. חלקי a בריבוע ועוד b בריבוע ועוד c בריבוע, כלומר 0 בריבוע, סליחה לא 0 בריבוע, מינוס 1 בריבוע ועוד 1 בריבוע, כלומר המקדמים, הרי משוואת מישור היא בעצם AX ועוד BY ועוד CZ ועוד d שווה ל-0. אז כל זה בערך מוחלט חלקי A בריבוע ועוד B בריבוע ועוד C בריבוע, שזה אלה בעצם המקדמים. אוקיי, אז גם כאן המקדם הוא 1, אז יש לנו בואו נראה, 4 פחות 2 זה 2, ועוד 1 זה ערך מוחלט של 3, חלקי אה, שורש 3, ו3 חלקי שורש 3 זה שורש 3. אז המרחק בין הישרים המצטלבים הוא שורש 3.